מה קורה, לוי? כהן. בחיית לוי. כמה זה 2 ועוד 2? וואלה... וואלה, אני צריך לשאול. איזה אהבל אתה, לוי. מעשה ברבקת זוטר, מהיס"מ עד ללשכת השר, קפץ בלי הישגים מיוחדים מול שודדים. דרגות קיבל בקצב מסחרר, עד שהגיע למשרת דובר, ויש אומרים באמצעות ליכוד לשר האפס הדפוק. כי ליאור אהבל רודף אחרי חולצות בזמן שהגופות נערמות. ליאור לקקה הוא רואה תביעה חשוב, סיבך את קובי יעקבי, סידר לו כתב אישום. ניצב בכיר, מוכר עכשיו בכל פינה בעיר. על החולצות באצטדיון יש ראיון, שם נשאלים שמאלנים בוגדים, ולתשובה כולם היו עדים. לא ישכח, לא יעלם, את המחיר הוא ישנה. הגופות נערמות, ליאור לקקה הוא רואה תביעה חשוב, סיבר